פדיחה, אמרתי לו, מה קרה, יקיר? אמרתי, קרה צינור, משהו, הפיל על עצמו את המנוע, לא יודע. אומר אבירם, שכחתי להעמיס. הייתי בהעמסה, ירדנו, דיברנו נהגים, הייתי בטלפון, החתמתי את השופליסט, כיסיתי את האוטו, נסעתי. אמרתי לו, אוקיי, בסדר כפרה. חשבתי הוא צוחק עליי. אמרתי לו, אוקיי, שיצאת מהחפירה בעלייה, לא הרגשת שהאוטו אין עליו 40 טון? שירדת את הירידה, שעלית את אשתאול, עד ראשון לציון, לא ידעת שאתה לא עמוד? אומר אבירם, באתי לראשון, ריק. אני מרים אייבר, לא יורד חומר. אלמו, גם מנהל עבודה, אומר לי, תגיד לי, מה אתה עושה פה, יא מטומטם? אין חומר בכלל בארגז. הוא נסע ריק, בלי להרגיש, אחי. הרים אייבר, פתח ברזנטים, היה בהמסה, שכח להעמיס, החתים את השופל, נסע ריק לראשון, לא הרגיש, הרים אייבר שמה. תשמע, אני לא יודע מה לעשות, אתה לא מבין, אני לא רוצה חלילה פיצוי כלום, זה לא זה, כמה שבן אדם, כל עוד הוא בן אדם, כן? בן אדם, אני לא מדבר על חיה, על קוף, על בעל חיים. בן אדם, בשר ודם, בשביל לנסוע, אתה יודע מה הכי עצוב? גם הרמת אייבר לפרוק. את כל זה לא הרגשת? אם היית אומר לי, אבירם, את העגלה שכחתי להעמיס, הייתי אומר, יאללה, אתה לא נהג מקצועי בשביל להבין שמשהו לא בסדר. אבל לצאת ריק מהחפירה בבית שמש, לנסוע עד ראשון לציון, להרים אייבר ורק אז להבין שאתה לא עמוס, תקשיב טוב, באלוהים, הנה יש לך תואר, אתה אוהב הרי תארים. אתה הנהג, ותקשיב טוב, תספר את זה בכל קבוצת מסעיות בארץ. אתה הנהג הכי מטומטם עם הפדיחה הכי גדולה שקרתה אי פעם בתולדות מדינת ישראל. אין יותר בן זונה ממך, רק שתהיה בעניינים.